אל תוותרו על החלום של להוציא את ההרצאה שלכם לאור. רוב האנשים יקברו את החלום הזה עמוק במגירה, בגלל כל מיני פחדים של מה יחשבו עליי, איזה ערך יש לי לתת לעולם, מאיפה בכלל אני מתחיל לכתוב הרצאה. אז אני רוצה לתת לכם תשובה לכל השאלות האלה, ולתת לכם פתרונות לכל החששות והפחדים בסדנה שלי, פשוט לכתוב הרצאה היסודות. 6 מפגשים בזום ממוקדים, שבהם אני הולך לתת לכם את כל התשובות, מאלף עד תף, איך לכתוב את ההרצאה הכי טובה, לצבור ביטחון ולתת ערך אמיתי לעולם. אנחנו הולכים ללמוד איך פותחים הרצאה בצורה נכונה, איך מכניסים הומור להרצאה, איך מזקקים את הרעיון המרכזי שלכם, איך מבינים מה בכלל אתם רוצים להגיד ומה יש לכם לתת לקהל שלכם. זה ועוד המון דברים בסדנה. כל מה שאתם צריכים לעשות, להשאיר פרטים, אנחנו כבר נעשה את היתר.